אלון בלון בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו עומדים לנסות להשיג את כל המוטציות בעונה החדשה. ויאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז יש לנו פה שתי מטענים נענו במתנות היומיומיות. חנות בלי, לא התחדש. אוקיי, יאללה, אני משחק עלייה ל-74,000, מעולה. ויש את המגה קווסט הזה. אני אנסה לגמור אותו עם ברי בקרב מכריע סולו. איפה ברי? יאללה, הנה ברי. לא נוקאוט, ברי קרב מכריע סולו. יש לי לב את המוטציה. בסה. אוקיי. בוא נראה מי יש שם. אני רואה שם קרו. יאללה. סרג', ריקו, בול, מלודי, קרו, גרום, סרג', אוקיי. יש פה הרבה קופסה, אני לא אנסה. איפה הם? מה? איך לבול יש טווח כזה גדול? טוב, עזבו את מה שקרה כאן. יאללה, בוא נתחיל. עכשיו כדור ברולר. אני אהיה מלודי. איזה מפה? יאללה. אני ממש אוהבת מלודי בכדור ברולר. בין הברולרים האהובים עליי בכדור ברולר. יאללה, 1-0 לנו. איך זה פגע בי? היידה ליאמי. יאללה. היידה 74,000. יאללה. אוקיי חברים, אני אנסה את הכי שמאלי. מקווה שזה יצליח. לא מאמין. נבחר אותו ואותו. אוי ואפוי. פשוט גרוע, אפילו לא מוטציה. כמה עליתי? אני רוצה דמויות שמרפאות. יש דמויות מרפאות מלא. ברי רק. טוב, אין לי מה לעשות, אני חייב לשים את ברי בקרב מכריע סולו ולהיות חנוק ילדים. זה בטוח יעשה לי איזה 40,000 בריאות קל. אוקיי. אני לא בטוח אם הם בוטים. כן, הם נראים בוטים. לא, הם לא. אוקיי, גם ככה אני יכול לעשות בריאות. אוקיי, אומייגאד. אוקיי, לפחות עליתי ב-8,200. יאללה, תהיה בבטל פאס, אמן. יש. סמד שחקן, יאללה. ומי? עין ראשונה, עין שנייה, ובום, לא. וואי. אוקיי. מקס, סרג', אדגר, פרנק. אוקיי. אני פשוט לוקח את קביעת כוח הזון והולך לזון. למה? היית חייב סרג'. אין לך מה לעשות. אוקיי, אולי יש לו.
ברה, ברה. מה חיבור עבד? מה? לא, לא. וואי, איזה משחק דפוק. איזה משחק דפוק. חיבור עבד בכלל. וואי, אני אפילו לא עולה. חברים, אם אתם יכולים לפרגן בלייק וסאב, זה ממש יעזור לי. אז תודה לכל מי שעושה את זה באמת. יאללה לזון. אם קורס לי עוד הפעם, אני לא יודע מה, אני אשבור את הטלפון. יש לי גם את הגאדג'ט שזה המציל חיים שיהיה לי. אוי ואבוי. תינדור שהוא היה חייב. מה? עליתי 26,000. אפיק. יאללה, אני שם כדור ברולר. ואני... למה זה לא נותן לי לצאת? למה פרנק? למה אותם את הברולר המניאק הזה? לא, למה אתה ברולר הזה? לא, זה לא הגיוני הברולר הזה. יש. יש לי הייפר אולטי ברי. למה אין לי קליטה אבל? ברי ביקוס. יאללה, K4DI 1R. לא מאמין. אוקיי, יש לי כזה. יאללה, אני אנסה מהר. 2. זה איכשהו כל הזמן יוצא את רוצה עתידה לגרום. לא ל8 ביט. אוף. מה רציתי לגרום? יאללה. וואי. וואו. למה אני מרגיש כאילו קורס לי מעשה? בדוק כבר השלמתי את המשימה. אני רוצה לנצח. יאללה, טוב מורטיס. כחיפויים. יאללה. הייתי עדיק. יאללה סול, תירוץ, יאללה עדיק. היידה 3 מטענים חדשים.
נקווה פה לפחות למוטציה אחת חדשה. 1, 2. זה לא הגיוני, אני אומר לכם, זה לא הגיוני. לקלנסי? בבקשה. או לסטארנובה. יש לקלנסי. זה. 3 זה די גרוע, אבל... מה, אפילו מוטציה אחת? 7! יאללה. 500 בלינג. נראה לי עובדים עליי 1000 בלינג. באפי לסרג'. אבל למה לא מוטציה? אוקיי, יש לי ציר אחד. 200 קרדיטים. טוב, יאללה, נראה לי שזה היה הסרטון היום, אז יאללה. נתראה בסרטון הבא. ואגב, מי שהגיע עד לפה שיכתוב השטג ברול סטארס בתגובות, ואני אסיים את התגובה שלו בלב.